לא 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 לא, אבא קריר ועטף צהוב. שלום, ברוכים הבאים לשישי, מיכל. שלום לאורחים שלי, פאפרה פאפה, והנה קוסם. אברקדברה, האם זה הקלף שלך? עכשיו לזמר שוקו, שלא שר באמת, פשוט שמנו את הדיסק שלו ועושה עם הפה. אם תרצי לדבר, דברי עם מישהו אחר, כי אין לי כוח עכשיו לשמוע אותך. תודה, עכשיו ברוריה, את מתקשרת עם חייזרים ועם אברהם אבינו. כן, אברהם מוסר דש, וקיקסלופ מוסר שטרומפלו. תודה, ברוריה, עד כאן להיום, נתראה בתוכנית הבאה של שישי, מיכל. פאפה, פאפה.